שום סרט שאתה יוצא מורווח. יש הסרט הכי ורוד שלך, שאתה יוצא בדירה אחרת, שכבר קיבלת. ואחר כך, אתה יודע, אתה, על הפוסטר שלי עם, עם סימן של מטרה. איך יצחוק אותך? אם מה, אם הוא נשאר ב... כן, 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 מה, מה? אם הוא יישאר בקומה, אתה חושב שאנחנו נתן לו להישאר בקומה? אתה חושב שאנחנו נעשה לו טוב בקומה? מה אתה חושב? הוא יהיה שם. שיש מחלקה. הוא יהיה תקוע כמו עצם בגרון, מתייחסו אליו כמו עצם בגרון. חסר, חסר שיטות להפוך לבן אדם לא רצוי, מה? הוא גם ככה צדיק עולמי. המנכ״ל לא הסתפק בכך, הוא גם הסביר כיצד ידאג להפוך את שווייצר לסיעודי, כזה שלא יכול יותר לגור בדיור מוגן. קלות איפה נשים אותי. אתה יודע באיזה קלות מבחינה רפואית אני הופך אותו ללא כשיר להיות פה? אתה לא מבין? אני מחר אביא חוות דעת רפואית שאני אגדיר אותו לא כשיר. לא כזה בלגן בשבילי לעשות את זה. איך המקילים יש לי פה ביד? מנהל בית חולים וחצי רואים בבניין הזה. למה שיגדיר אותו כשהוא כאילו בסדר, הוא לא... אתה בטוח שבסדר, אתה חושב לך חכה אחרת? לא, נכון, יש לו ליקוי ראייה, ויש לו ליקוי שמיעה והכל, אבל זה לא קשיר. על זה אתה מעביר ל... הנפילה הראשונה של קרן, אני הצלחתי למסורים, אני לא... אז זה מה שהכי הפחיד אותי פה, עם כל הבלגן שהיה כאן, וכל... אנחנו מחכים שהוא יפול. בנפילה הראשונה אני הופך אותו ללא קשיר. בבית האבות נוף המושבה, מחלקה סיעודית בפיקוח משרד הבריאות ומחלקה לתשושים בפיקוח משרד הרווחה. כששווייצר פנה לשני המשרדים, הם השיבו שהדיור המוגן אינו תחת אחריותם, וכך נותר שווייצר להתמודד לבדו מול הפטישים ואיומיו של מנכ"ל המוסד. אני רוצה להזיז אותי פה בכוח ממש, זה מה שהוא עשה, המרש הזה, להבריח אותי מפה. אני לא בורח, אני לא פחדן. אני ראיתי את המוות לפני העיניים שלי פעמיים.